כולם מקווים ותנאי מכל טוב, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. אמן. וידבר אדוני אל מוישה לאמור, צו אל בני ישראל ואמר תורה, ימס קורבני לחמי לישי, ריח ניחכי תשמרו להקריבי במידו, ואמרת אלוהים. במו ידוי ואומרת אלוהים זהו איש אשר תקריבו לאדוני ועושים בני שונו סמימים שניים ליום ולא סומיד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן בנו תמיד ויחמיד בתוכנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו נותן התורה אמן אמן לוי עמוד אבי יצחק גוין? חיים. חיים הלוי. ברוך אתה אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. שבכבוד לכל אבינו נתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. אמן. אמן. אמרת אלוהים זהו איש אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שונו סמימים שניים ליום ולא סומית. כבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בנו ארבעים. ועשירי סוי פה סוי לסלמין חבלו לו בשמן כוסי סוי ויסעין ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך שמו אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו אמן ובאברהם שלישי ולסתומית עד ונצחק ברוך הוא עשה דוינו ים ובוירך. ברוך אדוני ים ובוירך לאילם בועד. ברוך אדוני דוינו אלהינו העולם אשר באחר הנקורם ולנסם לנו היסטורי סוי. ברוך אדוני דוינו אלהינו שאין נטוי. אמן. אמן. אילס תומידו עשויו בהר סיני לריח ניחוי אחי של אדינוי. ונזכר רבי זין לכבש ריחות בקודש אסך נסך שחור לדינוי ואז הכבש השני תעשה בין ארבעים כמנחס הבוקר ונזכר תעשה אישר אך נכוי אך לדינוי וביום השבוש שני כבשים נשונות מימים ושני עשרינים סוי לסמנחו בלוב השמן ונזכוי לשבת ושבתו ילס התומיד ונזכו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה אמת וחיים לתחת בסופו של ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך שמו אלוהי ישראל נטוי אמן שם דוד בן אברהם צבי דבי חזק ברוך יש אדוני ים וירח ברוך אדוני ים וירח לאילם ועד אמן. אמן. ובראשי חוד שכן תקריבו לו לאדוני פורים נבוקו שניים והילכות כבשים בני שונו שבעות תמימים ושלושו עשרינים סועלת מנחו בלוב השמן לפור אחד ושני עשרינים סועלת מנחו בלוב השמן לא היה לו אחד ויסורוין ויסורוין סועלת מנחו בלוב השמן לכבש אחד ולא ריח ניחוי אחי של אדוני ונזכיים חצי עין יהיה לבוא ושלישי סעין לא העיל וביסעין לכבש יוין זו עשר אז חודש בחודשו יל לחודשי השונו צעיר עזים אחד לחטוס לאדוני על הלס התומיד יהיה עושה ונזכוי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נושא לנו תורה סמס וחיי אלוהים אותה בשיחנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו אמן רגע, קדיש קודם. גדל ויזכר לשמירה בו. אמן. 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 יהי שמי רבו ברוך הלום ומה יסבורך. אמן.